לכולן, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי, יותר נכון לסרטון המשך של הסרטון הקודם שהתחלתי לסדר את החדר, לסדר את הבגדים, למיין, סידרתי את החלק שמתחת למיטה, כל הבגדים שאני מאחסנת שם, ועכשיו הגיע הזמן לעבור לארון. האמת שדחסתי שם דברים ותראו כאילו בעצמכן את המצב, אני קצת מתביישת. כן, לא נעים, מצב לא נעים, ואני צריכה למיין הכל ולראות מה אני מעיפה בעצם. אני חושבת שכל מה שלא לבשתי כל הקיץ אני פשוט הולכת להעיף, כי זה סימן שכנראה זה כבר לא צריך להיות בארון שלי. לצערי אין לי הרבה מקום, אני חולקת את הארון עם הבן זוג שלי, אז יש לי פה שני מדפים ככה שאני צריכה למצוא טוב טוב איך לאחסן את זה. האמת שאחרי הסגר אני מתכננת לקנות סלסלאות ולסדר את זה קצת יותר פרקטי, כי כרגע אני מרגישה שפשוט הכל עמוס ולא פרקטי בשיט. אז זהו, יאללה, בואו נתחיל פשוט להוציא ולמיין. אימאלה! אז האמת שזה כל הבגדים מזאפול שקיפלתי בסרטון הקודם, לא היה לי כזה איפה להכניס את זה, אז פשוט דחפתי ועכשיו אני מוציאה הכל, אנחנו נעבור על הכל. טוב, אימאלה, זה רק המדף הראשון. אז האמת שיש מלא טישרטים ואני לא לובשת, תמיד אני חוזרת לטישרט הלבנה. עכשיו כן, יש פה כמה טישרטים שחבל לי לזרוק, ויהיו כאלה שאני אעשה מהם טישרט בית כזה, חולצות בית. אז אני אתחיל, כאילו יש לי פה טישרט של ליווייס, אמור להיות לי גם, הנה, באפור ובשחור אמור להיות גם איפשהו, והנה השחורה. האמת, אני לא לובשת אותם, זה סופר חרוש, אבל כאילו בגלל שזה ליווייס חבל לי להעיף, מכירות את ההרגשה הזו. אז אני כן אשאיר, כי תכלס עם סקיני זה כן נחמד, למרות ששוב, אני תמיד אעדיף לשים דברים אחרים. פה יש חולצה, זה לא בדיוק טישרט, מופיעה כזו. האמת שאותה אני אשאיר כי היא ממש מתוקה על הגוף, חולצה מ-H&M, מצמידה כזה, ויש לה גזרה די מחמיאה. עכשיו סתם דוגמה, זה טישרט שמאז שקניתי אותה לא לבשתי אותה. אני פחות מתחברת כבר לסגנון, ואני מעיפה בינתיים הצידה. זה גם אני לא לובשת, אז מעיפה הצידה כרגע, ואחרי זה אני ככה אחליט עם עצמי. טישרט של אדידס, ממש חמודה, צבעונית, קניתי בחול. זה נגיד מהטישרטים שחבל לי להעיף, אבל תכלס אני לא לובשת, אז נראה, אולי אני אתחיל לשים אותם בבית. זו חולצה אמת שהמזרה שלה מה זה יפה וקניתי אותה בדלתה, זה ממש מפתיע, אבל עם צווארון כזה גבוה, אז היא ממש יפה, אותה אני משאירה. גם הצבע שלה כאילו יפה, אפור, אז הוא מתאים להרבה דברים. אוי לא, הטישרט הזאת לא מדלתה, הטישרט מפול אנד בר, עם הזאת מדלתה, התבלבלתי. גם אפורה קלאסית יפה, כאילו אני לא פותחת לכם כל טישרט כי זה פחות מעניין. הנה נגיד יש פה את, יש פה את החולצה הזאת של ליווייס, כאילו היא מהממת אבל אין לי כל כך לאן לשים אותה ואני די מתלבטת, באמת אחותי קנתה לי אותה בחול. אז כאילו חבל לי לזרוק, אבל מצד שני, לא יודעת. עוד טישרט של אמברקומבי, שוב גם חבל לי להעיף בגלל שזה אמברקומבי, אבל מצד שני אם אני לא לובשת כאילו חבל שזה סתם יתפוס לי מקום בארון. עוד חולצה צמודה כזו, סטייל החולצה הלבנה. טישרט אדומה, אני אהפוך את זה לחולצת בית, פה היא הערימה לבגדי בית ופה היא הערימה של נראה מה נעשה עם זה. טישרט צהובה, האמת שאם נכנס לבן זה יכול להיות מגניב עם הבויפרנד הלבן שלי, אבל כנראה שאני בדרך כלל אעדיף דברים אחרים, אז בינתיים אני שמה את זה גם בערימה של הבית. ואחרונה חביבה, טישרט אפורה, היא די צמודה, אני פחות אוהבת את הגזרה הצמודה, אז גם אני כרגע מזיזה אותה הצידה. עוד טישרט שאני אוהבת את הצבע שלה, קניתי אותה לא מזמן אם אתם זוכרות, הראיתי לכם בפול אנד בר באיזה 10 שקלים, 15 שקל, משהו כזה. עוד חולצה ממש יפה מזרה, כאילו קצת קשה לראות אבל היא עם טקסטורת פסים כזה, אז
אותה אני משאירה, היא גם יפה ליציאה, היא נכנסה אלגנט וכאלה, היא יכולה להיות ממש יפה. אז אני כן שמה אותה עם הטישרטים, למרות שזה כאילו פחות בד של טישרט. אוקיי, יש לי פה מכופתרות, חולצות ליציאה, וזה גופיות. כל הגופיות שלי אני ממש אוהבת, אז אני משאירה. אני כבר רוצה להכניס את הבייסיק עם הארוכים, מה שאמרתי לכם, לארון של הבגדים של עכשיו. אז כאילו בגלל זה קצת אני מתלבטת כזה מה להשאיר כרגע ומה לא. הנה נגיד יש פה את החולצה הזו מזרה שלא לבשתי אותה אפילו לא פעם אחת, וכאילו היא כבר שנה אצלי בוא נגיד ולא לבשתי אותה, אז אני אומרת לעצמי כאילו אז מה הסיכוי שאני אלבש אותה. אז כרגע אני שמה בצד ונראה. חולצה סופר מתוקה שהאמת קניתי עכשיו בקיץ האחרון כאילו בסיילים, אבל היא טיפה קטנה לי בחזה, כאילו למה אני קונה, למה אני לא מחליפה, אלוהים יודע, פשוט ממש אהבתי אותה ובינתיים אני אשאיר אותה עם החולצות הקיציות, אני עושה פה ככה כמה רימות ואז אני אסדר את זה. חולצה כזו תכלס היא יפה לקיץ אבל אני לא לובשת, אז כרגע אני מעיפה. אותו דבר אבל בפסים, בטיפה יותר קצרה, פסים כחול לבן. שוב, אני כאילו מדמיינת את זה בחופשה ביוון, וזה הכי יפה בעולם. אבל אין חופשה ואין יוון, וכאילו ביום יום לא בא לי על זה. הסגנון שלי כאילו לא יודעת אחר ביום יום. אין לי חדר ארונות ענק, הייתי שומרת את הכל, באמת. זאת צריך לכביסה אני רואה, אז נעשה פה הרימה של כביסה. כמה הרימות. רגע, טוב. אז יש לי פה כזו חולצה עם המלמלה שהיא ממש יפה. אם אני כבר אשאיר אחת מהן, אז אני כבר אשאיר את זו. אני כבר אכניס אותה כן למיטה, כי הקיץ עוד שנייה נגמר, וסביר להניח שאני לא אלבש אותה, אני לא רוצה לזרוק אותה או להעביר אותה הלאה. אז כרגע אני אשים אותה בצד, כל החולצות האלה אני רגע שמה בצד, זה דברים שאני לא רוצה להעיף, אבל כרגע אני לא צריכה אותם. אני חושבת שאת כל הדברים האלה של נגיד זה גם לא לבשתי בכלל במהלך הקיץ, אני עדיין קצת מתבאסת להעיף אותה, אז כרגע אני אשים את זה פה בערימה של הדברים שהולכים מתחת למיטה. וואי, זה יהיה סרטון, מה זה ארוך? אני מקווה שזה לא חופר לך, אלא תכנס משעמם בסגר. כן, וזה מה שאני עושה. גופיית סבא, כרגע את הגופיות אני משאירה פה בארון, כי כאילו אני לובשת אותן מלא ואני הולכת לעשות גם מלא סרטוני אופנה, אז כאילו חבל להעיף. פה יש לי נגיד חליפות של אדידס וכאלה, שוב זה דברים שאני יותר לובשת בבית, השורטים האלה יש לי שם עוד, אני תכף אביא, אז אני צריכה למצוא להם איזה באמת סלסלה של בגדי בית, כי חבל שזה תופס מקום עם כל שאר הבגדים. אני צריכה למיין גם את המגירה של הבגדי בית ופשוט לעשות שם סלסלה. זה המכנס של החליפה הטיידאי הזו של אדידס. יש לי פה מכנסון שחור גם כזה לבית יותר. עכשיו זה לא בהכרח לבית, אבל זה לא דברים שאני כל כך לובשת ביום יום ליציאה, אני מעדיפה לשים משהו יותר יפה. מצאתי פה עוד טישרט של אימי ויינהאוס, אז אני אוהבת אותה, אני שומרת. נגיד זו קניתי בזרה עכשיו בסיילים בקיץ ולא לבשתי פעם אחת אפילו, כאילו אני מתבאסת שלא לבשתי אבל לא בא לי עליה. אני צריכה באמת לבחור יותר בקפידה את הדברים שאני קונה,
כי אני פשוט מוצאת את עצמי לא לובשת את זה, וזה כל כך חבל, כי זה יוצא מלא כסף. יש את החולצה הזו שהיא מתוקה. אותה, שתי אלה, אני כרגע אחזיר, כאילו, מתחת למיטה, מה שאמרתי לכם, כי אני כנראה לא אשים אותם בזמן הקרוב, אז חבל. זו מגופתרת שקניתי בזרה, במחלקת גברים, עדיין לא יצא לי לשים אותה, כי אני עוד פעם לא סגורה מה אני חושבת עליה, אבל את האמת נראה לי שיש מה לעשות עם הצבע הזה, ואני אנסה לשלב את זה כזה מתחת לבלייזרים, אולי זה יכול להיות ממש מגניב, אפילו אם זה פתוח ומתחת לבלייזר, אז זה יכול להיות מגניב. יש לי פה חולצה מגופתרת בסים שהיא מגובלת, אז אני לא יכולה אותה עוד פעם. החולצה הזו נגיד מטופ שופ, הקרופ כזה עם פסים, תכלס כאילו כל פעם אני אומרת זה פסים, זה כאילו תמיד הולך וחבל, היא ממש מתוקה, וכל פעם מחדש אני לא לובשת אותה, אז כרגע אני שמה אותה בערימה של הדברים שאני מעיפה. פה יש לי שריג חמוד, זה גם ניפול הדבר, מגופתרת, תכלס היא מתוקה, אבל שוב, אני לא סגורה, אני רגע אשים את זה בצד, אני אתייעץ עם אחותי ונראה. פה יש לי מכנסיים קצרים כזה, לשים מתחת לחצאית, אז אני שמה בצד. זו חולצה גם ממחלקת גברים בזרה, כאילו, מה? מחלקת גברים? זה הכי נראה כאילו מחלקת נשים, סורי. היא מה זה יפה? מה זה אהבתי אותה? והיא עלתה לי איזה 40 שקלים. תקשיבו, במחלקת גברים יש מלא פעמים מציאות, ואני ממליצה לכם לפעמים להתאנס ולבדוק מה יש שם. כל של זר, תקשיבו, יכולתי לקנות בית כבר, נראה לי, אם לא הייתי קונה את כל מה שיש לי פה מזר. פשוט עוזר. טוב, הוצאתי פה עוד מלא דברים, כמו שאפשר לראות. ואמרתי, נעבור כזה על המכנסיים. יש פה את הג'ינס ממנגו שגזרתי על הברך כזה, ואני ממש אוהבת את מה שיצא, אז אני משאירה את זה. מכנסון ג'ינס של פולנדבר, משאירה, אני ממש ממש אוהבת את המכנסונים שלהם. מכנס סופר ישן, תקשיבו, רגע, תראו, מבד פשטן, כאילו ראיתם אותי עם המכנס הזה מלא פעמים מ-H&M, שאני מה זה אוהבת, אז כמובן שאני משאירה אותו. יש פה עוד שורט כזה, ג'ינס מפולנדבר, כן, גם פולנדבר. מכנס עם החמניות מזרה, שאני ממש אוהבת. יש פה את החצאית הזו, שתכלס אני לא לובשת, כאילו היא ממש מתוקה. אבל נראה לי שכרגע אני מעיפה, בינתיים. נשים בצד. עכשיו, גם, המכנס הזה, מה זה יפה, באמת, הצבע שלו כחול כהה כזה. אבל אני לא לובשת, כרגע אני שמה בצד, נראה מה יעלה בגורלו. מכנסון קצר, קלאסי, שחור של קסטרו. האמת שעכשיו יש לי את החדש מזאפול, אז סביר להניח שאני אלבש יותר את הארוך יותר. תקשיבו, וזה חצאית מזרה, שהיא די, היא לא די, היא ענקית עליי. אז אני שמה בצד, אני צריכה לקחת פה כמה דברים לתופרת, אז כרגע אני אשים בצד את כל מה שאני צריכה לקחת לתופרת. חצאית שחורה קלאסית, באמת בגלל שזה שחור קלאסי אני לא מעיפה, אפילו שאני לא לובשת אותה כל כך, אבל זה שחור קלאסי, וגם זו קצת דומה, אני יודעת, אבל לא נורא. יש פה את החצאית נקודות, שהיא מקסימה. אבל אני מביאה לה צ'אנס כל פעם מחדש, וכל פעם מחדש לא בא לי עליה, אז כרגע אני מעיפה. מכנס אור וינטג' מושלם שאימא שלי הביאה לי, ממש ממש ישן, אני מתה עליו. כמובן שאני משאירה אותו, אין פה שאלה בכלל. עוד חצאית שאני כל פעם מביאה לה צ'אנס, אבל די, מיצינו. אפילו שהפרחים ככה חזרו קצת לאופנה, אני מודה. אבל אני לא לובשת את זה, די, מעיפה. חצאית ג'ינס של זרה, אני גם מעיפה. אני יודעת, חצאית ג'ינס זה די קלאסי, אבל אני לא לובשת. אז כאילו, די. עוד חצאית מזרה, כל זרה. לא לובשת, מעיפה. זו חצאית שאני ממש אוהבת, אתן יודעות. אז כמובן שאני משאירה אותה. תקשיבו, קניתי אותה באלי אקספרס לפני איזה 5 שנים נראה לי, והיא כאילו במצב פצצה.
טוב, זה אני משאירה מכנסון בצבע לבן מפולנדבר על גומי, הוא מושלם, כמובן שאני משאירה אותו. אחת מהרכישות היותר מוצלחות שלי, אחת מהרכישות, נכון? זה לא חצאית, זה חולצה עם הכתפיים, אני אשים אותה בטישרטים. חצאית לבנה מהממת מרנואר, האמת שזה מהעונה הזאת. אני משאירה אותה כמובן. אני חושבת שאת החצאיות הקיציות אני כן אשים כבר בצד. פשוט כי אני כאילו יודעת שכבר לא כל כך יהיה לי לאן לשים אותם. עכשיו סגר ואז יהיה קצת קריר וזה וזה. עוד חצאית של רנואר, גם מקסימה, אבל גם כרגע אני אשים בצד. אני אשאיר את החצאיות השחורות יותר, החצאיות שאני יותר יכולה לשים אולי עם גרביון, בחורף. אני אשאיר אותן. וזו החצאית החדשה שקניתי ב10 שקלים. אם מישהי פספסה, אז ללכת לבלוג הקודם. 10 שקלים, איזה חמודה. בינתיים אני כן אשאיר אותה בחוץ, כי אולי אני ארצה לשים אותה. נכנס חצאית כזה, משבצות מזרה. ממש חמודי. אני מתלבטת לגביו קצת, אני כרגע אשים אותו בצד, הוא יפה, אבל אני לא לובשת אותו, אז חבל לי. ויש פה את המכנסיים מזאפול, יש פה את המכנס ג'ינס הקצר. זה כל מה שראיתם, אני לא אראה לכם עוד פעם, באמת מכנס ג'ינס קצר, המכנס הבז', המכנס השחור. אני אסדר את זה רגע בארון, ואני אוציא את השמלות לעבור עליהם. שאת אלה אני גם אשים כרגע במיטה, כי זה לא דברים שאני ממש לובשת הרבה, אבל זה גם לא דברים שאני רוצה להעיף, אז כרגע אני שמה את זה בצד. ועכשיו אני רואה שיש לי פה עוד מלא גופיות, אני אמיין אותן פה, פשוט את הצבעים היותר ניטרליים כמו שחור וכאלה אני כן אוסיף פה. זו אני מעיפה, היא חמודה אבל אני לא לובשת, אז סתם חבל. זו לדעתי אני אשאיר יותר לבית, כי זה צבע כחול כהה כזה, תפקיד. ואת כל הגופיות האלה אני חושבת שאני אעיף, האמת שזה קניתי ממש בקיץ בסוויר, אבל אני סתם קונה, המחיר מפתה אותי והצבעים האלה זה כבר ממש לא אני, כאילו צהור ומאוד פחות אני אוהבת, אני יותר אוהבת את הצבעים הניטרליים, אז אני אעיף את זה, כי אני לא יכולה כאילו לעבור ולעבור עוד ועוד חולצות לבית, כמה אני יכולה לעבור, אז כרגע אני אשים את זה שם בצד. טוב, פה יש לי באמת הרבה שמלות ואוברולים, נגיד זה שאני ממש אוהבת, אני לא אעיף את זה, כאילו אני, אבל אני פחות שמה את זה ביום יום, את כל השמלות האלה, יותר בחופשות, יותר יום טיול אולי איזשהו כזה, אז כאילו חבל שזה סתם יתפוס לי מקום בארון. זה נגיד לא שמתי פעם אחת מאז שקניתי, אז נכון עכשיו אני מעיפה. זו סיבה שאני אוהבת, סיבה קלאסית, סיבה אוברסייז. זו אני מתה עליה, הנקודות. איזה יפה היא. אני ממש ממש אוהבת אותה. כרגע אני גם אכניס אותה, כאילו אם אני, יהיה לי איזה מקום שאני רוצה לשים, אז אני אזכור שיש לי אותה פה, אז שמלות כרגע אני מכניסה, פשוט כי אין לי מקום. השמלה הזו מפול אנד בר אני אעיף, כי מיציתי אותה. זה אוברול, וואי זה אוברול ממש יפה, של אמריקן איגל. אני אשאיר אותו, אבל גם צד. הנה יש פה גם חצאית שקניתי בזרה עם חגורה כזה, ממש עכשיו בקיץ האחרון, אז אותה אני כן אשאיר, כי אפשר אולי לשים אותה עם גרביון וכאלה. זו שמלת בייסיק כזו, ארוכה בצבע בז' מאורבניקה, שאני אעיף כי אני לא לובשת. טוב, מיינתי פה קצת, וואי, כל זה דברים שאני הולכת להעיף. זה לא, אני באמת לא מבינה למה אני קונה כל כך הרבה מכנסיים כאלה לבית, כאילו מה, שחור, תכלת,
מעטה עידה, אני לא מספיקה לשים את כל זה, כאילו למה אני קונה את זה? אני כבר אראה לכן את מה שיצא פה, נשים את זה ביחד עם זה, דקה, תראו, אני באמת לא יכולה כאילו לצלם לכן הכל הכל הכל, אבל רוב מה שאהבתי הראיתי לכן, ותראו איך סידרתי פה. כן, לא הגעתי עדיין לחלק של טל, אני כאילו לא ממיינת אצלו, רק צריכה לסדר טיפה, אבל זה הדברים שלי. הוצאתי פה גם בייסיקים ארוכים, עוד קצת טישרטים שמצאתי, ופה זה גם ארוך. גם יש דברים שאני רוצה פשוט לסרטונים עכשיו בסגר, אני עושה הרבה סרטוני אופנה, אז הוצאתי לי פה כמה סריגים, יכול להיות שאני אצטרך עוד, אני אוציא. פה זה בגדי הספורט שלי, עכשיו כשאני ספורטאית מן השורה, סתם לא באמת, כן, עשיתי ריצה פעם אחת ואני מתלהבת, אבל פה שמתי כמה טייצים, חזיות, ואני אוסיף את הבגדים האלה של אדידס, של הבית, כן. אני פשוט אוסיף את זה פה, כי זה גם סוג של ספורטיבי, כאילו זה עדיין מכנס קצר ספורטיבי, אז אני אשים את זה ביחד, כי פשוט אין לי איפה לשים את זה. פה זה מכנסיים קצרים וחצאיות, כמו שאמרתי, טישרטים, וזהו, זהו, בגדול, זהו. מאוד צפוף, מאוד לא כיף, אבל זה מה יש, ועם זה נתמודד. פה במגירה באמת שמתי יותר מטפחות כל מיני, ובגדים של בית. שוב, אני אכנס לסלעות, יהיה סרטון נפרד על לסדר את זה ממש טוב עם סלסלאות והכל, אבל זה לבינתיים. וגם הוספתי שני ג'קטים לדברים שאני לא צריכה, זה ג'קט האדום הזה מזרה, שגם אני כל פעם מחדש מביאה לו צ'אנס, אבל אני פשוט לא לובשת אותו וחבל. והג'קט הזה מ-H&M, כן, שילוב יפה עם האדידס, גם סופר מתוק, אבל די, אני לא שמתי אותו כבר בערך 5 שנים, וכאילו מספיק. וזהו, אני מה זה מקווה שהסרטון הזה כאילו לא יצא מבולגן מדי, תקשיבו, הגילים האלה גם, מה זה לא קשורים עם הלוק, אני פשוט מקודם ציימתי סרטוני אופנה, אמרתי לכם בסרטון הקודם, אני המשכתי בסוף באותו היום לסדר. כן, ושכחתי להוריד, ביי, זה ממש לא קשור, אני אוריד אותם עכשיו. בקיצור, אני מקווה שלא יצא מבולגן מדי, כי אני מרגישה שקצת קשה לי לצלם את הסרטונים האלה, כי מאוד מבולגן לי, ואז אני כזה כאילו מוציאה ואני לא יודעת ומה להראות לכן ומה להגיד, אבל זרמתי עם זה ופשוט כאילו מקווה שיצא כזה סבבה, שהעברתם איתי את הזמן, שלא יצא ארוך מדי. אבל כן, אני אישית אוהבת סרטונים כאלה, לראות מה אנשים מעיפים, מה אנשים את זה, מסדרים. אז אמרתי שאני אעשה סרטון כזה גם. וזהו, אני ממש ממש מקווה שנהניתן. אם נהניתן, אל תשכחו להירשם לערוץ, להשאיר לייק ולהשאיר תגובה. אל תהיו רעים, תעשו את זה. וזהו, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ביי ביי.